כל השנה מחכה לחג חנוכה. סופרת את הימים, אני מחכה לסופגניות, אני מכורה מושפעת. מזמן? זאת כל חברה יודעת. סבתא שלי הכינה ספינג' עם אבקה לבנה. זה זכור להיות מאז שאני קטנה. סופגניית שוקולד וניל או ריבה. ריבת חלב או מילוי פירות יער, איזו מסיבה. מילוי תותים בקצפת או קרם חלב עם עוגיות. בחג בירושלים חייבת להיות. קונה סופגניית קרם חלבה ופיסטוק, ממש איכותי, כל כך מתוק. ישנם שני טעמים שטעמתי בעבר. טעמם עד עכשיו נשאר לי, עדיין לא עבר. גנה שוקולד לבן ונוגת בציפוי שוקולד לבן. השני, במילוי בציפוי קרמל מלוח, תענוג מובן. לספינג' שימי מכינה טעם מיוחד ביתי. כל חברה מפרגנת, זה הכי איכותי. השנה אטעם טעמים חדשים. בטוחה שהופתע לטובה. אין ספק, סופגניה זה פשוט חובה.